היו שאבות, אחת מהעוקבות ביקשה שאני אעשה מדריך לתמונה 14 בסרטון האחרון שהעליתי, אז בואו נתחיל. אני מתחילה בלשייף עם באף את כל הציפורן. לאחר מכן אני מנטרלת, אל תתייחסו לזה שהציפורן ממש צמחה, כי עשינו אותה בערך לפני איזה שבועיים, והיא פשוט נשארה חלקה. לאחר מכן אני לוקחת מכחול דק ומתחילה לצייר פסים עם לק לבן. אתם יכולות לקחת כל לק שאתם רק רוצות, זה לא באמת משנה. בתמונה היה קונכיות, לא קונכיות, כן, היה קונכיה וכוכבים וזה. גם כמובן אפשר לצייר מה שבא לכם. וייבוש 60 שניות. ההפקה של קומילפו, אני ממש מנסה להראות לכם את הצבע, זה פשוט כמובן לא עובר במצלמה. כמובן שאת מבקשת את היד ואז מציקים, קולגה, אין מה לעשות, צריך לסבול. כמו שהיא סובלת אותי. ואני מתחילה בעזרת אפליקטור להחדיר את ההפקת פנינה ממש בטפיחות, טוב טוב טוב. חשוב להשאיר את השכבה הדביקה של הלק, לא לנטרל. בטפיחות עדינות. לראות שכיסינו הכל, וזהו. אני לוקחת מברשת ממש רכה, שלא תשרוט לי את הפנינה, וממש מנקה הכל. תוך כדי אני כאילו כבר מורחת לק, כמובן ייבוש 60 שניות. והקולגה שלי לא יכולה לחיות בלי קישוטים, אז הוספנו לאבנים. אני מדביקה אותם על בייס שהולכת לייבוש. עכשיו, כל אצבע אצלה בגוון חום עם כל מיני קישוטים, אז היינו חייבות לשלב את זה. ומה שעשיתי זה ציירתי לה כבר מעל הטופ עם לק חום, ופיזרתי עליו אבקת אקריל ושלחתי לייבוש. עכשיו אתם תראו את התוצאה ותהנו מהתוצאה המדהימה הזאת. אני מאוד מקווה שהצלחתי לעזור לאחת מכן ומקווה שנהנתם.